אוקיי, המטרה תהיה לדבר על התפלגות נורמלית, ונתחיל בזה שהרבה דברים בטבע מתפלגים נורמלית, כלומר, נגיד אם יש לנו איזושהי, בוא ניקח דוגמה, ציונים, ואנחנו מסתכלים על ציונים של כיתה מסוימת, אז לרוב, בצורה מאוד שכיחה, הם מתפלגים נורמלית, וככה לפחות רוצים שיתפלגו הציונים. ככה שחלק גדול מהתלמידים נמצא סביב הממוצע, וככל שמתרחקים מהממוצע, כמות התלמידים שנמצאים באזור, נגיד בציון, נגיד פה יש לנו, לא יודע, 60 ופה יש לנו 90, אז ככל שעולים יותר ויותר פחות תלמידים נמצאים, וככל שעולים יותר ויותר פחות תלמידים נמצאים, ורוב האוכלוסייה נמצאת במרכז. הרבה דברים מתפלגים נורמלית, לא רק ציונים, גם, לא יודע, טעויות בניסויי מעבדה, הרבה תופעות בטבע כשה-N גדל, כשכמות הניסויים גדלה, מתפלגים נורמלית. כלומר, הרוב נמצא סביב האמצע. עכשיו, בעזרת דברים שמתפלגים נורמלית, אפשר לדעת כמה אחוז מהאוכלוסייה נמצא בטווח מסוים של ערכים. למשל, אם פה, שזה מייצג לי את הממוצע או את התוחלת, פה נמצא המרכז, אנחנו יכולים לשאול כמה ערכים מהאוכלוסייה נמצאים בסטיית תקן אחת מתחת לממוצע, כלומר, בכל האזור הזה. אנחנו יכולים לשאול גם כמה אחוז מהאוכלוסייה נמצא בסטיית תקן אחת מעל הממוצע, שזה באזור הזה. וכן הלאה, כמה, ואנחנו יכולים ממש לדבר על ערכים. נגיד, אם התוחלת שלנו היא, לא יודע, 10, אז אנחנו יכולים לדבר כמה אחוזים האוכלוסייה נמצאים ב, לא יודע, מתחת לערך 5, או אם זה בציונים, והממוצע הוא 80, אז כמה אחוז מהציונים נמצאים מתחת ל-70, או אם פה יש לנו 90, אז מתחת ל-90. כלומר, התפלגות נורמלית נותנת לנו לחשב בצורה יותר קלה כמה אחוזים האוכלוסייה נמצאים בטווח מסוים ביחס לממוצע שלנו. כמובן, זה אנחנו יכולים לעשות כשנתון לנו שהמשתנה שלנו מתפלג נורמלית. שכך אפשר לסמן את זה, שהמשתנה שלנו מתפלג נורמלית, בצורה הזאת. מה זה אומר? המשתנה שלנו X מתפלג נורמלית עם תוחלת של מיו ושונות כזאת. אוקיי? לזכור ש... אנחנו נסתכל על סטיית תקן, שזה שורש של השונות. אוקיי, אז נגיד אני רוצה עכשיו, יש לי פה איזשהו ערך, נקרא לו לצורך הדוגמה, בוא נהפוך את זה לאדום, Y, אוקיי? ואני רוצה לדעת כמה אחוז מהאוכלוסייה נמצא מתחת ל-Y. אז מה אנחנו עושים? אנחנו בעצם רוצים את ההסתברות שהמשתנה שלי נמצא מתחת ל-Y, אז עושים מה שנקרא תקנון. איך מתקננים? לוקחים את הביטוי שלנו, מורידים ממנו מיו, ומחלקים בסטיית תקן. שימו לב, לא בשונות, אלא בסטיית תקן. זה עושים גם למשתנה שלנו, וגם לערך שאנחנו מדברים עליו. המשתנה שלנו, כשמתקנים אותו, אנחנו קוראים לו המשתנה המתוקנן, Z, ולערך שלנו, אנחנו נחשב אותו, והוא זה שיעזור לנו לקחת ממה שנקרא טבלה את ההסתברות. אוקיי? זאת הטבלה של הערכים שלנו, ואם נגיד יצא לנו P של Z קטן מ-2, או בוא נעשה קטן מ-1, אז אנחנו הולכים לטבלה, מחפשים את הערך 1, נגיד יצא לנו לצורך הדוגמה 1.5, אוקיי? כשחישבנו את הביטוי הזה, יצא 1.5. אז הטבלה הזאת שלקחתי היא טבלה עבור קטן מ, כלומר היא נותנת לנו את כל ההסתברות להיות מתחת לערך מסוים. אז יצא לנו נגיד 1.5, נגיד פה זה 1.5, כן? אנחנו מחפשים Z קטן מ-1.5, את כל האזור הזה. אז אנחנו הולכים ל-1.5, אפשר להיות גם ערכים יותר קטנים, נגיד 1.55 יצא לנו, אז נצטרך ללכת 1.5, ואז נצטרך ללכת נגיד לפה, 0.5, אוקיי? אז הערך שלנו הוא נמצא פה, כן? הצלבנו. זה ייתן לנו את התוצאה לפי Z קטן מ-1.55. מה כתוב לנו פה? כתוב לנו פה 0.9394, שזה 94% בערך. זאת אומרת ש-94% נמצאים מתחת לערך מתוקנן של 1.55, שזה הגיע לנו מאיזשהו ערך. בואו נעשה דוגמה כדי להבין. אוקיי, אז הנה, יש לנו משתנה מקרי X שהוא מתפלג נורמלית, נתון לנו, עם מיו של 80, זה המיו, ושונות של 25. זה השונות שלנו. אוקיי, זאת אומרת, לזכור שסטיית התקן זה שורש של השונות, שזה אומר שהסטיית תקן שלנו היא 5. אוקיי?
אפשר להציג את זה על ידי הדיאגרמה של התפלגות נורמלית. הנה המיו שלנו, התוחלת, הממוצע, שזה ה-80. ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל לשאול שאלות. מה ההסתברות שהמשתנה שלנו, נגיד ילד בכיתה, נגיד זה ציונים, אז מה ההסתברות שילד בכיתה הוא עם ציון קטן מ-90? הנה 90 יהיה פה מעל התוחלת שלנו. שימו לב ש-90 זה בעצם, 90 פחות 80 זה 10, זה בעצם פעמיים הסטיית תקן שלנו, כי הסטיית תקן זה 5. זאת אומרת שאנחנו בעצם גם שואלים פה מה ההסתברות להיות קטן מהתוחלת פלוס שתי סטיית תקן, כלומר להיות קטן משתי סטיות תקן מעל הממוצע. אוקיי, זה האזור הזה. אז בואו נעשה את זה. כמה אחוזים, מה ההסתברות שלי להיות מתחת ל-90 עבור הנתונים האלה, עם התוחלת הזאת והסטיית תקן הזה? בואו נחשב. ניקח את P, X קטן מ-90, ועכשיו ננרמל. איך ננרמל? שוב פעם, ניקח את המשתנה שלנו, נוריד ממנו מיו ונחלק בסטיית תקן. ברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו קוראים לו Z. אוקיי, אז הנה הוא הופך להיות Z. לערך שממנו אנחנו רוצים להיות קטנים, אנחנו גם מורידים את התוחלת ומחלקים בסטיית תקן. אז התוחלת אמרנו שזה 80, נכון? המיו זה 80. והסטיית תקן חישבנו אותה, שורש של השונות. שורש של 25 זה 5. אז בוא נחשב. 90 פחות 80 זה 10, חלקי 5 זה 2. אז הנה, במקום ה-X המתוקנן כתבנו Z, במקום הערך שלנו הוא הפך להיות 10 חלקי 5 זה 2. כלומר, ואנחנו כותבים את הפסאי הזאת, יצא לנו פי Z קטן מ-2, שבהתפלגות נורמלית הדבר הזה אפשר לכתוב עם פסאי פשוט. פסאי של 2, או איך שלא קוראים לאות הזאת. אוקיי? איך אנחנו עכשיו מחשבים? זה יגיע לנו להסתברות, יגיד לנו מה ההסתברות להיות כאן. פסאי של 2, אנחנו הולכים לטבלה. איפה 2 נמצא? הנה 2 נמצא פה. זה 2.0, אז בסדר. בחלק העליון אנחנו נחפש את ה-0.0, ואז נצליב. הנה. יש לנו פה את הערך 0.9772. אז הנה, 0.9772 זה בעצם, באחוזים זה 97%. זאת אומרת, כמה אחוזים להיות בכיתה הזאת, עם התוחלת הזאת והשונות הזאת, להיות מתחת ל-90, אז התשובה היא שזה 97%. שזה דרך אגב גם להגיד מה ההסתברות להיות מתחת לשתי סטיות תקן מעל הממוצע. כי 90, חישבנו, הוא במרחק שתי סטיות תקן מעל הממוצע. 10 זה שתי סטיות תקן במקרה הספציפי שלנו, כי הסטיית תקן זה 5. אוקיי, אנחנו יכולים לשאול עוד שאלות. מה ההסתברות להיות מעל 90? שימו לב שכל השטח מתחת לעקומה הזאת מסתכם ב-1. לכן, כדי לחשב את ההסתברות להיות מעל 90, אנחנו ניקח את ה-97%, שזה בעצם החלק הכחול, זה פשוט המשלים לו בעקומה. לכן, ההסתברות להיות מעל 90 זה 1 פחות ההסתברות להיות מתחת ל-90. כלומר שה-X שלנו קטן מ-90. 1 פחות ההסתברות הזאת ייתן, יעביר אותנו לחלק הזה, כלומר להסתברות, זה נותן לנו את ההסתברות ש-X גדול מ-90. בואו נעשה את זה רגע. הנה. אז זה ההסתברות להיות מעל 90. זה 1 פחות ההסתברות להיות מתחת ל-90. עכשיו, את ההסתברות להיות מתחת ל-90 כרגע חישבנו, בעזרת הטבלה והתקנון שעשינו. אז נסתמך על זה, נעשה 1 פחות הפסאי של 2. חישוב של זה, זה 1 פחות 0.97, זה 0.03, כלומר 3%. כלומר, ההסתברות להיות מעל 90. בנתונים האלה, עם התוחלת והשונות הזאת, והסטיית תקן הזאת, זה 3%. אנחנו יכולים לשאול עוד שאלות. נגיד, מה ההסתברות להיות מתחת ל-70? מתחת לציון 70, זאת אומרת, P של X קטן מ-70. שימו לב שהטבלה שלנו, כן, היא מחשבת את כל הערכים. אני לקחתי את הטבלה שזה הטבלה הסטנדרטית בדרך כלל, שמסתכלים על הערך הקטן מ, ובדרך כלל, זה חשוב לזכור, הערכים שהיא תיתן לנו זה עד האפס. כלומר, יש לנו את הערך, את הערכים בכל האזור הזה. לכל האזור הזה אנחנו יכולים לחשב את ההסתברות להיות קטן מ. בין אם זה כאן, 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 אבל לערכים שנמצאים מתחת לממוצע, מתחת לתוחלת, אין בטבלה ערכים לאלה. יש פה מינוס כביכול, כן? אם פה זה אפס, אז פה זה המינוסים, אבל אין מינוסים בטבלה. אז מה אנחנו עושים? נגיד אנחנו רוצים את הערך שיש לנו פה, מה שאנחנו עושים בגלל הסימטריות של התפלגות נורמלית, למשל, אם פה כתוב מינוס 1, אז בגלל הסימטריות של התפלגות נורמלית, נסתכל על הערך 1, בואו ננקה פה קצת, נעשה את זה יותר מסודר, כן?
אם אנחנו רוצים עכשיו את מינוס 1, את ההסתברות להיות מתחת אל R, אין לנו בטבלה. נסתכל על הערך, נגיד 1 נמצא לנו פה. נסתכל על הערך הסימטרי לו מעל הממוצע, 1. ונחשב את ההסתברות להיות גדול ממנו, כי זה יקביל ללהיות קטן ממינוס 1, נכון? זאת אומרת, שפי של Z קטן ממינוס 1, זה בעצם 1 פחות פי של Z גדול מ-1. נכון? האזור הזה מקביל לאזור הזה. סימטריה. בואו נעשה רגע אצלנו. בדוגמה שלנו, עם דוגמה ערכים ממש, מה ההסתברות להיות X קטן מ-70? 70 נמצא לנו בערך כאן, כלומר אנחנו רוצים את ההסתברות הזאת. מה שנעשה, שוב פעם, זה מתחת לממוצע, אז בטבלה, הטבלה שלקחתי היא טבלה של משמאל לערכים מעל הממוצע, לכן זה אין לנו את הערך הזה. אז נסתכל על הסימטרי. איך נדע מה הסימטרי? תסתכלו על המרחק. מה המרחק בין 70 ל-80? 10. אז בואו נלך במקום שמאל ה-10, ימין ה-10. וזה ינחת לנו במקרה הזה בדיוק על 90. כן, יכול לקחת גם את 60, ואז היינו צריכים ללכת 20 צעדים ימינה כדי לקבל את הערך הסימטרי, שזה יהיה בעצם ב-100. אז עבור 70, אם נעשה את זה, אז הסתברות להיות קטן מ-70, זה כמו להיות גדול מ-90, כי שניהם מרחק של 10 צעדים מהממוצע. אבל ההסתברות להיות מעל 90, כבר חישבנו אותה, נכון? זה 1 פחות ההסתברות להיות מתחת ל-90. וזה חישבנו, זה 3%. זאת ההתפלגות הנורמלית, אחת ההתפלגויות השכיחות בטבע, שמשתמשים בה הרבה מאוד כדי למצוא את ההסתברות להיות בנקודה מסוימת ביחס לתוחלת או הממוצע שלנו. הרבה דברים שיש להם מדגם גדול מתפלגים בצורה כזאת, ואתם רואים איך אנחנו לוקחים ערכים ומחשבים את ההסתברות על ידי תהליך התקנון, של להוריד את התוחלת ולחלק בסטיית התקן. ואז אנחנו פונים לטבלה, ולא רק זה, אלא אנחנו, כדי לחשב דברים שונים, מסתמכים על דברים שונים בהתפלגות הנורמלית, למשל על סימטריה. תודה רבה לכם, זה היה התפלגות נורמלית, אני מקווה שזה היה ברור. אם יש הערות, תוספות...